ולעניין הבא, אחרי 53 שנים של המתנה, הלילה זה קרה. משימת ארתמיס 2 שוגרה בהצלחה, משימה שתפקידה הוא בסופו של דבר הרמת בסיס קבע על הירח. איתמר מיינמר, אתה עם הפרטים. כן, גלעד, תראה, אנחנו מדברים על הפעם הראשונה מאז 1972 שבני אדם עוזבים את המסלול הנמוך של כדור הארץ בדרך לשכננו הקרוב ביותר, הירח. אז מה בדיוק היה שם הלילה? השיגור עבר בצורה חלקה למרות הדרמה של החודשים האחרונים, עם דחיות בגלל דליפות מימן, תקלות למיניהם. טיל ה-SLS העוצמתי יצא לדרך בפלורידה ונשא את החללית אוריון עם 4 האסטרונאוטים שכבר נמצאים במסלול אליפטי סביב כדור הארץ, כשהם בודקים את המערכות לפני שהם יעלו על המסלול שיביא אותם לירח בעוד 4 ימים. אז מה כל כך מיוחד בשיגור הזה? הסיפור הגדול כאן הוא לא רק הטיסה הזו, אלא האסטרטגיה של נאסא שמשתנה, היא הודיעה ממש לאחרונה, על שינוי כיוון דרמטי. הם זונחים את הרעיון של תחנת חלל סביב הירח ומפנים את כל המשאבים לדבר האמיתי, הקמת בסיס קבע על פני הירח, כשהמטרה הסופית היא לא הירח אלא מאדים. הירח הוא למעשה מגרש האימונים שבו נלמד איך לבנות, לקרות, לגדל מזון מחוץ לכדור הארץ. אז הצוות הזה אמנם לא צפוי לנחות הלילה לירח, אבל יירשם כאן שיא של מרחק. אם הכל ילך לפי התוכנית, הצוות יחלוף כ-6,500 קילומטרים מהצד הרחוק של הירח וישבור את שיא המרחק של בני האדם מכדור הארץ. בנוסף הטכנולוגיה, זו הטיסה המאוישת הראשונה של טיל ה-SLS וחללית האוריון, וגם יש כאן את עניין הצוות שהוא המגוון ביותר, לראשונה אישה, אדם שחור וקנדי בדרך לירח, וזו גם המשימה הראשונה לחלל שבה אסטרונאוטים לקחו יחד איתם את הפלאפונים האישיים שלהם. כן, אי אפשר לזנוח את הפלאפונים בצד. אז כרגע האסטרונאוטים נמצאים בדרכם לסיבוב של 10 ימים. הם יחזרו אלינו בצניחה לאוקיינוס השקט במהירות שיא של 40,000 קילומטר בשעה. אנחנו כמובן נמשיך לעקוב אחרי החללית בדרך לשיא ההיסטורי שלה. המרואיין הבא שלנו, יש לנו כמה דברים לשאול אותו, מאוד מעניינים, גם שקשורים למה שקורה איתנו מדי כמה דקות, וזה האיום הבליסטי, הבלתי מסתיים הזה על ישראל, אבל גם כשמדברים על בליסטיקה, על טילאות, על הגיחה המחודשת של האדם לירח, או לפחות לאזור הירח. האנושות חוזרת לירח, וזה קורה בפעם הראשונה אחרי יותר מחצי מאה. כן, זה נכון, אני חייב לציין שאתמול, כמובן, כמו רבים אחרים, צפיתי בשידור חי בפיד של נאסא, ואני לא זוכר כל כך את הטיסה האחרונה לירח שהייתה בשנת 72, מטעם כרונולוגי פשוט, שאני נולדתי חצי שנה לפני הנחיתה של ניל אמסטרונג על הירח. אז כן, אין ספק שהדבר הזה הוא אירוע מאוד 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 חשוב, ישפיע על הרבה מאוד דברים. ועבד בצורה באמת מושלמת, זה באמת היה ראוי לציון. מה זאת אומרת ישפיע? על מה הוא ישפיע? על מה זה ישפיע? קודם כל אנחנו מדברים על תוכנית שנקראת ארתמיס, היא תוכנית של ארצות הברית, של נאסא, שהמטרה שלה בסופו של דבר לא רק לנחות על הירח, לשתול דגל ולהביא כמה קילו אדמה, אלא להגיע לירח ולהתחיל להתבסס שם, עוד לא מושבה, עוד לא עוברים לגור שם באופן קבוע, אבל לבצע תוכניות מחקר לפרקי זמן ארוכים הרבה יותר מאשר היו בימי אפולו. רק אם נזכור שהטיסה האחרונה לירח, 2 אסטרונאוטים היו על הירח 72 שעות, זהו. היום אנחנו רוצים הרבה יותר, ולא לשכוח שארצות הברית לא פועלת בריק, אמנם בחלל כן, אבל יש בעולם עוד כמה מדינות שלוטשות עיניים לירח, הייתי אומר אחת מהן זה סין, ומאוד מאוד חשוב גם לנשיא הנוכחי בארצות הברית וגם בכלל לתוכנית החלל האמריקאית לא להפקיר את הזירה הזאת ולהדגים או להמשיך להדגים את העליונות הטכנולוגית והמדעית של ארצות הברית בחלל. כי גם בזה יש המון יוקרה ותחרותיות ומי קודם ומי אחר כך? בוודאי ובוודאי. אמנם היום המניע העיקרי לתוכנית ירח הוא לא רק לראות מי שם את הדגל הנכון, ומבחינת האמריקאים הדגל הנכון הונח על הירח בשנת 69, אבל כן, בוודאי, הנושא של יוקרה בזירה הבינלאומית והשליטה בחלל, גם בהיבטים צבאיים, זה לא רק לוויינים סביב כדור הארץ, למטרות של מודיעין ואפילו מטרות של לוחמה באופן ישיר, אלא שליטה במסלול בין כדור הארץ לירח,
כמו שאמר עוד בזמנו הנשיא ג'ונסון, רק שתבינו כמה שהתפיסות האלה באמת עתיקות, אבל נכונות גם היום, שמי ששולט במערכת הזאת שולט גם בכדור הארץ. וכך המאבק בין היתר. אני גם קראתי פעם שלסינים יש טענה שהם הצליחו לפתח שיטה להפיק מים, חמצן וגם מימן בירח. כלומר, יש להם כמה וכמה מטרות, יעדים שם על הירח, נכון? אין ספק. העובדה שיש קרח על הירח, קרח מים, היא דבר נהדר עבורנו בני אדם, כי קרח משמעותו גם מים לשתייה, חקלאות, חיים. אבל גם דלק לטילים ולחלליות. אז זה כמו לנחות על הירח עם מיכל ריק, ולייצר לך את הדלק בשביל לחזור הביתה או חזרה, או להמשיך הלאה למערכת השמש, לשם אנחנו הולכים. אוקיי. טל ענבר. טל. מומחה תוכניות חלל וטילים, עמית מחקר ב-MDAA, גם שיחות על מה שקורה כאן אצלנו כאן קרוב, כדור הארץ. חיים עצמם וגם קצת מחוץ וגם לפנטז קצת על אזור הירח. תודה רבה לך. תודה רבה. טל ענבר, תודה. בואו נעבור לעניין הזה. לראשונה, אחרי יותר מ-50 שנה, נאס"א שיגרה 4 אסטרונאוטים לירח באמצעות החללית אוריין, שיצאה למסע של 10 ימים. כך זה נשמע בעת יציאתם למשימה. 8, 7, RS-25 engines, 4, 3, 2, 1, booster ignition, and liftoff. The crew of Artemis 2 now bound for the moon. Humanity's next great... טל ענבר, אנחנו חוזרים אליך בנושא הזה. אתה היית ראש מרכז המחקר לחלל ולכטב"מים ומילאת תפקידים נוספים בתחום. ראשית, תסביר לנו בבקשה, מה בדיוק עושה ארתמיס 2? למה השיגור הזה כל כך משמעותי אחרי אפולו? טוב, קודם כל, אפולו היה מזמן. אפולו האחרונה טסה לירח ב-1972, ומאז אף בן אדם לא ביקר שם, לא נחיתה ולא הקפה מקרוב מסביב לירח, אז חשוב לחזור. אנחנו היום רוצים לחזור לירח, לא כמו אפולו, לנחות, לתקוע דגל, לשים כמה מכשירים, לאסוף טיפה אדמה ולברוח חזרה הביתה, אלא לקיים מחקרים לפרקי זמן ממושכים הרבה יותר, אז זה הבדל אחד משמעותי. והחשיבות הגדולה מאוד מעבר לעניינים המדעיים שהם בוודאי חשובים מאוד, זה גם ההיבט המדיני שארצות הברית רוצה לשמר את העליונות שלה גם בתחומים החלליים. כשמסתכלים מעבר לפינה נאמר, אז רואים מדינה קטנה שקוראים לה סין, שגם אצלה יש פעילות חלל מאוישת ענפה ביותר, וגם הסינים מתכוונים לנחות על הירח. איך נאמר את זה בצורה עדינה, הדייר שמאכלס כרגע את הבית הלבן לא מאוד יאהב מצב שבו הראשונים על הירח בעידן החדש יהיו הסינים. אז יש פה גם את ההיבט של תחרות, של יוקרה, של פעילות מדעית, של הרבה מאוד תרומה להנדסה, ובסופו של דבר גם תרומה לכלכלה האמריקאית. אם מישהו היה צריך הוכחות שאנחנו במלחמה קרה מחודשת. כן. אז הנה זה. ויש עוד היבט לעניין הזה, כי הצוות של החללית כולל את האישה הראשונה, האדם הלא אמריקני הראשון, והאדם הראשון אינו לבן, בעצם, כהי אור שיעזבו את כדור הארץ. לא, זה לא אלה שעוזבים את כדור הארץ, אלא אלה שבאמת יגיעו לפחות למסלול ירחי. נאס"א החליטה לתקן כל מיני עוולות היסטוריות לגבי נשים ולגבי אסטרונאוטים שקצת פחות בהירים ממני לצורך הדיון. וכבר נקבע מזמן שגם בנחיתה הראשונה על הירח תהיה לפחות אישה אחת ולפחות אסטרונאוט אחד שהוא לא לבן. אנחנו זוכרים תקופה של גם גזענות כלפי שחורים בארצות הברית ושלא התקבלו בכלל לתוכנית החלל האמריקאית, וכמובן שלא היו נשים בימי מבצע אפולו מהסיבה הפשוטה שהכל נועל על ידי גברים שלא רצו נשים שם. אז אלה שני תיקונים. אגב, גם השם של כל תוכנית החלל הזאת, ארתמיס, זה שם נשי וכמובן מתאים, מכיוון שזו אחותו התאומה של אפולו, אז יש לנו גם את ההקשר ההיסטורי. ואיפה, כשאנחנו רוצים ככה לסכם ולהסתכל עם המבט לעתיד, מה ארתמיס 2 בעצם אומרת לנו על לוחות הזמנים מבחינת נחיתת אדם על מאדים? אם נשוחח בעוד 20 שנה, איך לדעתך ייראה המרחב הירחי?
כן, אז קודם כל מאדים זה טיפה רחוק, אני לא בטוח שאתם ואני נעסוק עדיין באותם תחומים כשזה יקרה, אבל אנחנו בהחלט מדברים על מחקר הירח והתבססות של תחנת מחקר אנושית על הירח, שתהיה מאוישת בסופו של דבר באופן רציף, כמו שיש לנו היום תחנת חלל, לשנים הדי קרובות. המשימה של ארתמיס 2 אמורה הייתה להיות לפני הנחיתה הראשונה, אבל ראש נאס"א החדש החליט שהוא רוצה עוד משימה סביב כדור הארץ, לבדוק את רכב הנחיתה על הירח שנמצא כרגע בשלבים מתקדמים של פיתוח, ולכן בעצם מתווספת משימה, ואנחנו מדברים על נחיתה במקרה המוקדם על הירח בשנת 2028, ועדיין זה עוד קצת רחוק יותר. רשמנו. תודה רבה לך. תודה. גם על הדברים הללו. תודה רבה. קדימה, שגר אותנו. בואו נשתגר יחד, אני לא יודע אם אמרתי את זה נכון בעברית, אני מקווה, בואו נשתגר לחלל, ומה יותר טוב מאשר ילד מתוק שיעזור לנו להבין על מה אנחנו מדברים. Take it away. Why do you want to be here? Why do you love space? Why do you love being a part of history? We're going back to the frickin' moon, that's why. זהבי, עם הכללה המתוקה הזאת, אנחנו נסלח לה על זה. כן, אנחנו חוזרים לירח, זה קרה הלילה. בדרך כלל היינו עושים את האייטם הזה הפוך, אתה היית שואל אותי על זה, אבל עכשיו אני אשאל אותך. כן, אנחנו זה לא אני ואתה, זה האמריקנים שאחרי יותר מ-50 שנה משגרים משימה מאוישת ראשונה לירח. 4 אסטרונאוטים, 3 גברים, אישה אחת, זו הפעם הראשונה שאישה טסה למשימה לירח. נגיד שהחללית אוריון, לא תנחת על הירח, היא תקיף אותו ותשוב בעוד 10 ימים בחזרה לכדור הארץ. המשימה הזאת שוגרה הלילה, אחרי שהיו קצת תקלות בהתחלה, בסופו של דבר המשימה שוגרה לחלל. עכשיו צוות האסטרונאוטים מקיף את כדור הארץ, בהמשך הוא יעשה את הטיסה הארוכה אל הירח, יקיף אותו מספר פעמים, ישוב לכדור הארץ. זו בעצם הכנת הקרקע, אפשר לקרוא לזה, למרות שהם לא צפויים לנחות שם, הם לא ינחתו שם למעשה בסיבוב הזה, לקראת משימה מאוישת איתי לירח, שאמורה לפי הלוז האמריקני של נאס"א לצאת אל הפועל ב-2027, 2028, כלומר בשנה הבאה או בעוד 2 ואנחנו בעצם בפתיחה מחודשת של המרוץ לחלל. אם פעם דיברנו על ארצות הברית בברית המועצות, היום אנחנו מדברים על ארצות הברית וסין, שנאבקות ביניהם על משאבים, גם משאבי טבע שנמצאים סביבנו, סביב כדור הארץ. האמריקנים רוצים להיות הראשונים שיקימו בסיס קבע בחלל, במקרה הזה בקוטב הדרומי של הירח. יש שם לא מעט משאבים שיכולים לסייע, כך לפחות טוענים, לטכנולוגיות העתיד כאן בכדור הארץ, והשתיים הללו הן המתחרות הראשיות על ההגעה למקומות האלה. גם אמרנו, הקמה של כור גרעיני מדברים, בסיס קבע בירח, אפילו טרמינל שיוכל בהמשך להיות תחנת מעבר לפני אדם בדרך למאדים. אלו רק חלק מהמטרות או השאיפות של האמריקנים בהקשר הזה, ההתרגשות מאוד מאוד גדולה. זהבי, אני שומע בימים ההם של המלחמה הקרה. יואבי, אני שומע פעם ראשונה שמאפשרים לאסטרונאוטים לקחת איתם את הסמארטפונים שלהם לירח, כאילו למסלול סביב הירח. זה נכון? כן, זו הפעם הראשונה שהאסטרונאוטים יוכלו לקחת את הסמארטפונים שלהם לירח. מעניין יהיה לראות את התמונות שהם יוציאו משם וצולמו באמצעות הסמארטפונים. אני לא בטוח שעד פה צולמו. אומר, וואלה, כשאני טסתי, אמרו לי להשאיר את הסמארטפון בבית. עכשיו, תראה, איזה זכות. או קטי פרי. כן, אז זה גם חלק מהעניין. אבל באמת, איתי, הסיפור המרכזי כאן, זו בעצם המלחמה על החלל שנפתחת מחדש. זו הייתה אחת המטרות של טראמפ, צריך להגיד, בקמפיין הבחירות שלו, יחד אז עם אילון מאסק, להשיב את האמריקנים לירח. זה צפוי לקרות בשנים הקרובות, והטיסה הזאת היא טיסת ניסוי. זו טיסה שיצאה במטרה לבדוק את החללית החדשה הזאת, החללית אוריון, לראות שהיא מתפקדת בצורה מיטבית, ותוכל להטיס ולהנחית אנשים על הירח בשנים הקרובות. שוב, כל צד, אתה יודע, נאבק על הבכורה שלו. הסינים לפני כמה שנים היו הראשונים שהצליחו להביא חומר מהצד הרחוק של הירח. המשימה הספציפית הזאת של האמריקנים תיקח אותם לסיבוב סביב הירח, כשבשלב מסוים החללית אמורה להגיע למרחק הרחוק ביותר שהגיעו אי פעם בני אדם מחוץ לכדור הארץ. זה גם צפוי להיות הישג שירשם על שמה של ארצות הברית.
שוב, משימת הכנה לקראת החזרה האמריקנית הגדולה לירח, שאנחנו צפויים לראות לפני שנת 2030. נדמה לי שזה מאוד מרגש לכל מי שאוהב מדע, לכל מי שאוהב חלל, לכל מי שחולם על המקומות האלה שנדמה לנו שנראים לנו כמו חלום להגיע אליהם. השיקור הזה הוא רק הצעד הראשון. בשורה התחתונה, אחרי יותר מ-50 שנה, בני האדם חוזרים לאזור הירח. עכשיו אנחנו רוצים לדבר על כך שהלילה, אחרי יותר מ-50 שנה, נאס"א שיגרה 4 אסטרונאוטים לירח באמצעות חללית שיצאה למשימה שתימשך 10 ימים. כך זה נשמע בעת יציאתם למשימה. 8, 7, RS-25 engines lit. 4, 3, 2, 1. Booster ignition. And lift off. The crew of Artemis 2 now bound for the moon. Humanity's next great... שלום איתן סטיב, האסטרונאוט הישראלי. שלום רב, אדווה ודין. זו רק הקפה של הירח, ניסוי כלים ולא נחיתה. אם זה יצליח, ארתמיס 3 ו-4 יהיו עם נחיתה כנראה. מתי להערכתך נזכה לראות את זה? כנראה ארתמיס 4 יהיה עם נחיתה, ארתמיס 3 עדיין יעשו ניסויים של חיבור בין החללית עצמה לנחתת, כי עוד אין נחתת קשירה לקחת אנשים לפני הירח. אז כמה זמן אתה מעריך ככה שזה ייקח? 2-3. וואו. כן. ובתור מי שהיה 17 ימים בתחנת החלל ונמצא כרגע באתר השיגור, הם אמנם בחללית קטנה ממש כל 10 ימים, אבל האם אתה מקנא בהם? מאוד מקנא. הייתי מתחלף איתם אתמול. החללית שלהם, האוריון, היא יותר גדולה מהחללית שאנחנו טסנו בה, אבל הם נמצאים ב10 ימים. וזה מאתגר. אז בתור צוות שהתאמן הרבה ביחד, גם באזורים קשים יותר, באזור הקוטב הצפוני, ועבדו במשך 3 שנים להכין את המשימה הזאת ביחד, הם מכירים היטב אחד את השני וידעו לעבוד ולחלק את העבודה ביניהם בצורה שתאפשר להם להיות יעילים ומקצועיים. איתן, בוא... כן. בתוך החללית עצמה יש רק מקום אחד שאפשר שיהיה בו פרטיות, וזה השירותים. בוא ננסה להבין בעצם עד כמה האירוע הזה הוא אירוע משמעותי, עד כמה האירוע הזה הוא אירוע חשוב לאנושות כולה. לצורכי המחקר בחלל זה מאוד חשוב. כבר מעל 50 שנה לא יצאו מחוץ להקפה מסביב לכדור הארץ. תוך כדי העבודה באזור כדור הארץ, במרחב החלל הנמוך, הקרוב, למדנו המון, גם על כדור הארץ עצמו, וגם על האפשרויות של האדם לטוס יותר רחוק. מדהים. אתה יודע, אנחנו מנסים באמת להתקשר גם למה שקורה כאן, מה שנקרא על הקרקע, אבל מלמעלה, תמונה שאתה צילמת מ-2022, ממצר הורמוז, תמונות נדירות, שאנחנו באמת רואים כעת על המסך, וזה עשית במסגרת משימת רקיע בחלל. כן, האזור שלנו, כל האזור של המזרח התיכון, הוא מצטלם הכי יפה בעולם. בגלל הקונטרסטים בין הצהוב, המדבר, והכחול, והחום, והירוק, זה האזורים הכי מצולמים, הכי יפים, ולכן אי אפשר להימנע מלצלם את המראות המרשימים האלה. לצערנו היום זה אזור טובות. מקווה שזה יסתיים במהרה. יפה. טוב, אולי זו שאלה מעט טכנולוגית, אבל האם ישראל תוכל להשתלב בעתיד אם יוקמו מושבות על הירח? ישראל חייבת להשתתף. ישראל יש לה את הכישורים, את הטכנולוגיה, את הכל, רק צריך לשתף פעולה עם סוכנויות החלל בעולם ועם החברות הפרטיות. יש הרבה פעילות עכשיו שהופכת להיות פרטית, כמו החללית עצמה שאני טסתי בה של אילון מאסק, של SpaceX, ולישראל יש את הכישורים לעשות את זה. כל מה שצריך זה לסקרן, להלהיב ולהכשיר כוח אדם שייכנס לתחום הזה. התחום הוא פתוח, הוא לא רק למדעים המדויקים, זה למדעי הטבע, רפואה, פילוסופיה, פסיכולוגיה. רגע, אני עיתונאית שלמדה פילוסופיה, יש סיכוי מתישהו לטוס? לגמרי. תחשבי שצוות של 10 אנשים חי על הירח, הם יצטרכו אותך שם.
כן. אני למדתי ממשל, זה עוזר או שאיתן אין מה, לא, פחות רלוונטי? אוקיי, בסדר, טוב, לקחתי. כרגע אין בעיות פוליטיות בחלל, כולם משתפים פעולה וזה מאוד מיוחד. גן עדן. בתחנת החלל היו רוסים ואמריקאים ואני מהמזרח התיכון. איתן סטיב, האסטרונאוט הישראלי, תודה רבה לך שדיברת איתנו, איזה כיף להתעסק בחדשות כאלה. תודה רבה. תודה רבה. להתראות וחג שמח לכולם. חג שמח. הערב בחדשות. חיל האוויר מגביר את התקיפות על ערי הטילים באיראן. צה"ל מכין את תוכנית הפעולה לימים הקרובים ומחכה להחלטת טראמפ. We will continue until our objectives are fully achieved. אחרי המתחים בליל הסדר, איראן ממשיכה בשיגורים לעבר ישראל. בצפון ירי בלתי פוסק, יותר מ100 שיגורים מלבנון היום. רקטה פגעה בגן ילדים בנהריה. מספר זירות נפילה בקריית שמונה ללא נפגעים. צה"ל מעמיק את התמרון בלבנון. עשרות מחבלים חוסלו והותקפו שורה של יעדים אסטרטגיים. שר הביטחון קץ מאיים שוב על מזכ"ל חיזבאללה. נעים קאסם, מזכ"ל ארגון הטרור חיזבאללה. אתה וחבריך תשלמו מחיר כבד מאוד. ותיעוד רחפני הנפץ של חיזבאללה, האיום החדש על חיילי צה"ל בלבנון. מיוחד בין איראן ללבנון. ניצן שפירא עם מפקד הטייסת שתוקפת בכל החזיתות. שתי היממות הראשונות קשוח, גם פיזיולוגית, גם ברמת הריכוז, אבל זה מה שהיה נדרש. וחושף, כך נפתחה המלחמה. כל מטוסי חיל האוויר היו באוויר? כמעט כל מטוסי חיל האוויר. המשפט קיום של המטס הפתיחה זה התקפה, התקפה, התקפה. והמשימה לירח. 3, 2, 1, and lift off. העולם עוקב בהתרגשות. לראשונה אחרי 53 שנים, ארצות הברית משגרת שוב משימה מאוישת לירח. Amazing rise. We've got 2 moon rises that we've had so far, and the views of planet Earth, how beautiful it is. עכשיו אנחנו עם הסיפור הזה. יותר מ-50 שנה עברו מאז ביקר בפעם האחרונה האדם בירח. אתמול בלילה צעד קטן, חדש, אחד נוסף. בדרך חזרה לשם, משימה נוספת שיצאה להקפת הירח, ובנאס"א מאשרים שכרגע הכל תקין, 4 האסטרונאוטים כבר במרחק 70,000 קילומטר בדרך לשם. כתבה שמאפשרת לרגע אחד אסקפיזם על מה שכל העולם עקב אחריו. כתבה של מיקי לוי ואסף יחזקאל. GLS go for ALS. GLS go for upper stage to internal power. ואז, אחרי כל כך הרבה עיכובים, הגיע הרגע. 2, 1, booster ignition, and lift off. The crew of Artemis 2 now bound for the moon. משימת ארתמיס 2 יצאה לדרך. 4 אסטרונאוטים בדרך להקפת הירח. לראשונה זה 53 שנים עין אנושית תשזוף מקרוב את פני הלבנה, בהם האישה הראשונה והאפרו-אמריקני הראשון. משימה בת 10 ימים, שתסלול את הדרך לנחיתה מאוישת. We have a beautiful moon rise. We're headed right at it. כל רגע עכשיו הוא בעצם בדיקת מערכות של חללית האוריון, שבפעם הקודמת עשה כשרק בובות בתוכה. בעוד כמה שעות, טרנס-לונר אינג'קשן, התמרון שיביא אותם לעזוב את כדור הארץ ולהיכנס למסלול סביב הירח. במרכז החלל קנדי. ולא רק שם, כל האירוע היה חגיגה לעיניים. You know, it's a historical day for America. I actually shed tears. So just overwhelmed. It will be traveling further than any manned rocket has ever flown and come back home from a distance that has never been done before. It's amazing. אין סוף הזדמנויות צילום יצירתיות, כולל של האסטרונאוטים מתחנת החלל, צופים בשיגור, בהם חברתנו ג'סיקה מאיר. Godspeed, Artemis 2! האירוע נקלט גם במצלמות של נוסעים במטוסים בשולי האזור האסור לטיסה ליד מיאמי, ומן הקרקע היו אפילו כמה ליד החוף שספינת קרוזים עשתה להם פוטובומב ממש משוגע ברגע הקריטי.
Orion spacecraft has successfully separated from the core stage, and its solar arrays have been deployed as planned. NASA astronauts are safe, they're secure, and they're in great spirits. 348. יש אינסוף פרוטוקולים עכשיו לעבודה, אבל נאס"א כבר עדכנה שלא תהיה ברירה, גם ארטמיס 3 לא תנחת אלא רק תקיף, הנחיתה המאוישת תקרה רק בארטמיס 4, אולי יספיקו לפני תום כהונת טראמפ, שהתניע את פרויקט החזרה לירח בקדנציה הראשונה שלו. You take with you the heart of this Artemis team, the daring spirit of the American people. וייסמן, גלובר, קוך האמריקנים והנסן הקנדי התעוררו לו מזמן למשמרת חדשה, ויש בלי סוף התקלות קטנות. לא רק בנוסעות מטוסים השירותים מתקלקלים, היה גם פה אישו עם תא השירותים היחיד בקפסולה, אירוע שהוא טיפה קריטי במסע הדחוס של 10 ימים, אבל נאס"א עדכנה שגם הוא נפטר. אז גודספיד, ובעוד מספר ימים, תמונות ראשונות מזה 100 מעשי ידי אדם של הצד האפל של הירח. עכשיו עניין אחר לגמרי, בפעם הראשונה, אחרי 53 שנה, בני אדם חוזרים לירח. הלילה יצא לדרך המשימה ארטמיס 2, 4 אסטרונאוטים שיוצאים להקיף את הירח, גם כדי להכין את הקרקע לנוכחות אנושית קבועה שם. עמית הררי עם התיעודים מהשיגור ההיסטורי. יותר מ-53 שנים אחרי שרגל האדם דרכה על אדמת הירח, אנחנו שוב בדרך לשכנה הקרובה. הלילה בשעה 1:35 לפנות בוקר, השקט הזה, שערך יותר מחצי מאה, הופר בעוצמה אדירה. אחרי 3 שנים של אימונים מפרכים בסדרה של דחיות מורטות עצבים בגלל דליפות מימן ותקלות טכניות, זה סוף סוף קרה. טיל ה-SLS האדיר ניתק מהקרקע בפלורידה כשהוא נוסע על גבו את החללית אוריון, ובתוכה 4 אנשים שיוצאים לכתוב את ההיסטוריה מחדש. כשצפיתי באמת בשיגור, אמנם היה לילה מאוד אצלנו, אז בהחלט תחושה של גם התרגשות, היה בהחלט מרשים מאוד, במיוחד העובדה שהכל עבד בצורה מושלמת כבר בפעם הראשונה. משימת ארטמיס 2 היא לא רק טיסת מבחן. הפעם זה לא רק צעד קטן לאדם, כפי שהגדיר זאת ניל ארמסטרונג. בצוות הזה תמצאו את קריסטינה קוך, האישה הראשונה שתגיע לירח, את ויקטור גלובר, האדם השחור הראשון במשימה כזו, ואת ג'רמי הנסן הקנדי. יחד עם המפקד ריד וייסמן, הם שברו את תקרת הזכוכית של האטמוספירה. יש כאן באמת עניין של משימה שמביאה איתה רוח חדשה לחלוטין. אם בעבר הטייפקאסט של כל האסטרונאוטים היה מצבע אחד, מגוון אחד, אותו רעיון, אותו שטנץ, כאן המשימה היא הרבה יותר מגוונת. עם מודל לחיקוי לילדים וילדות ברחבי העולם. לפני 4 שנים סיפר האסטרונאוט ויקטור גלובר בתוכניתנו ערב ערב עם מאיה רכלין על החלום שלו להתקרב אל הירח. I think little boys and little girls should be able to see people that they can look up to and that reflect them, that look like them or that have something in common with them. I think that is so important. זאת פעם ראשונה שאנשים נכנסים לחללית מהסוג הזה, שהייתה לה רק טיסת ניסוי אחת. אז זאת טיסת בחורה של חללית כזאת עם אנשים. וזאת פעם ראשונה שאנשים עולים על משגר, טיל מסוג חדש, שבעצם אף בן אדם לא טס בו קודם. אבל הדרך לירח לא הייתה חלקה לגמרי. זמן קצר אחרי השיגור בין כל המערכות המתוחכמות, נורה צהובה אחת החלה להבהב. התקלה דווקא בשירותים. כן, כן, גם בחללית של מיליארדי דולרים, לפעמים צריך אינסטלטור ממרכז הבקרה ביוסטון. בשיא המשימה הם יחלפו כ-6,500 קילומטרים מהצד הרחוק של הירח, המקום הרחוק ביותר שאליו הגיע בן אנוש מעולם. שם, בניתוק מוחלט מהארץ למשך 41 דקות, הם יביטו בירח בגודל של כדורסל שמוחזק מול הפנים. המסע הזה הסתיים בעוד 10 ימים בצניחה לאוקיינוס השקט, אבל זהו רק הפרומו. המטרה האמיתית היא מאדים, והירח הוא רק תחנת הרענון הראשונה בדרך לכיבוש המערכת הסולארית. לאסטרונאוטים יש אפוד הגנה מפני קרינה בחלל שפותח ויוצר על ידי חברה ישראלית, אבל הדרך להנחתת אסטרונאוט ישראלי או אסטרונאוטית ישראלית על הירח היא עוד ארוכה מאוד, וכנראה נצטרך לחכות עוד הרבה מאוד שנים כדי לראות את זה. בינתיים האסטרונאוטים כבר נכנסו לשקי השינה שלהם. אחרי שקיבלו אישור סופי מיוסטון, השירותים תוקנו. אתם יכולים לישון בשקט.
אחרי יותר מ-50 שנה ארצות הברית חוזרת לירח. נאס"א שיגרה בלילה את החללית ארתמיס 2 עם 4 אסטרונאוטים. הם יקיפו את הירח וישובו לכדור הארץ בעוד 10 ימים, כשהכוונה היא לנחות ממש על הירח עצמו בעוד כשנתיים. מעיין רפאל עם הכתבה. So after a brief 54-year intermission, NASA is back in the business of sending astronauts to the moon. עם שיגור מוצלח והודעה חגיגית של מנהל נאס"א, אמריקה חוזרת לירח אחרי למעלה מ5 עשורים של היעדרות. משימת ארתמיס 2 והחללית אוריון שבראש הטיל שלה יצאה לדרך. 10 ימים בחלל עם צוות של 4 אסטרונאוטים, 3 גברים ואישה אחת. המטרה, להקיף את הירח מסביב לצידו האפל ולחזור לכדור הארץ. צעד נוסף לקראת נחיתה מאוישת שמתוכננת על הלבנה בשנת 2028. מראה השיגור אכן מרהיב, אלא שהמשימה לא הייתה חפה מתקלות. מספר בעיות קלות צצו במהלך הספירה לאחור, אכן נפתרו במהירות והטיל המריא לדרכו. The Orion spacecraft underwent a communications issue, leading to a temporary partial loss of comms. The uplink from Capcom to the crew was being heard by the crew, but we cannot hear the responses for a brief period of time. There were no issues with the vehicle itself. Comms with the crew have been restored. כ-250 חובבי חלל נערו למרכז השיגור בקייפ קנברל שבפלורידה כדי לחזות בהמראה. It's a historical day for America. For more than 60 years. And to have humans back on the moon is a major step in American history. בין 4 האסטרונאוטים ששובצו למשימה גם קריסטינה קוך, האישה הראשונה אי פעם שתצא מחוץ למסלול שמסביב לכדור הארץ ותקיף את הירח. On top of the most powerful rocket NASA's ever made, the Space Launch System. If everything looks good, we're heading to the moon. לצידה גם הטייס, האסטרונאוט ויקטור גלובר, הגבר השחור הראשון שיעשה את המסע הזה, וג'רמי הנסן הקנדי, הלא אמריקני הראשון, מחוץ למסלול. על המשימה מפקד האסטרונאוט הוותיק ריד וייזמן, שיהיה האדם הראשון מעל גיל 50 שיטוס לתוך מערכת השמש. הנשיא טראמפ אף פתח הלילה את נאומו על המלחמה באיראן, בהתייחסות לשיגור המרגש. Let me begin by congratulating the team at NASA and our brave astronauts on the successful launch of Artemis 2. It was quite something. It will be traveling further than any manned rocket has ever flown and will very substantially pass the moon, go around it, and come back home from a distance that has never been done before. It's amazing. מאז טיסת אפולו 17 ב-1972, האנושות לא שיגרה חללית מאוישת לכיוון הירח. עכשיו, אחרי ההמראה המוצלחת של צוות הארתמיס, השיבה לירח נראית קרובה מתמיד. יותר מיובל שנים עברו מאז הפעם האחרונה שאדם הלך על הירח. הלילה נאס"א שיגרה לירח את החללית ארתמיס 2, 4 אסטרונאוטים שיקיפו את הירח במשך 10 ימים ויגיעו לאזור הכי מרוחק שלו מכדור הארץ. על שיגורים טובים לשם שינוי בכתבה של יוסף ישראל. 4, 3, 2, 1. The crew of Artemis 2 now bound for the moon. ביקום חדשותי אחר לחלוטין מהמלחמה במזרח התיכון, האנושות רשמה היום הישג חשוב בדרך חזרה לירח. Good roll pitch. בשעה 1:35 בלילה לפי שעון ישראל, בריאה מקייפ קנברל שבפלורידה, המשימה ארתמיס 2 למסע בין 10 ימים, כ-400,000 קילומטרים מכדור הארץ. המטרה להקיף את הירח דרך הצד האפל שלו. This is the first, crewed mission into this environment in more than a half century on a rocket that has never flown human beings before, along with a spacecraft. So it's incredibly important because we're going to learn an awful lot from this to
inform subsequent missions. למסע הזה בחללית אוריון יצאו 4 אסטרונאוטים מנאס"א ומסוכנות החלל הקנדית. אחת מהן היא קריסטינה קוך, האישה הראשונה שטסה לירח. This is the first time we're going to try this. This is the first time we're loading humans on board. We will go when this vehicle tells us it's ready and when the team is ready to go. מטרת העל של המשימה היא החזרת האנושות לירח 53 שנים אחרי שעזבה אותו אפולו 17. אנשי הצוות של ארתמיס 2 התבקשו לבחון את החללית עצמה, את הציוד ואת התנאים בה. נחיתה על הירח אומנם לא תהיה הפעם, אך בנאס"א מתכננים זאת לשנת 2028, עוד לפני תום כהונתו של הנשיא טראמפ. We want to God blessed us for unbelievable astronauts. It will be traveling further than any manned rocket has ever flown and will very substantially pass the moon, go around it and come back home from a distance that has never been done before. It's amazing. אנשי הצוות צפויים להתמודד עם לא מעט קשיים בדרך, ועוד לפני הסכנות שבחזרה לאטמוספירה וקשיי התקשורת בנקודה הרחוקה ביותר מכדור הארץ, כמה דקות אחרי המראה נורה צהובה שהבהבה בחללית, התריעה על תקלה בתא השירותים. אחרי רגעי הלחץ, אנשי נאס"א שביוסטון תיקנו את התקלה. We've certainly been here before. We know the challenges ahead. We have a lot of checkouts to get through before TLI. And when, if all goes well, everything is go, Artemis 2 will be moonbound. בעוד 10 ימים ישובו 4 האסטרונאוטים לכדור הארץ, בתקווה לסלול את הדרך של האנושות כולה סוף סוף בחזרה אל הירח. עניין אחר, קצת אסקפיזם. אמש יצאה לדרך משימת ארתמיס 2, מדובר בטיסה ראשונה לירח מזה 53 שנים, וכדי לעשות לנו סדר על המשימה המיוחדת הזאת, מצטרף אלינו רן לבנה, מנכ"ל סוכנות החלל הישראלית. שלום. שלום, שלום. תגיד, מה יש לנו לחפש על הירח? מה יש לנו לחפש על הירח? כן, 53 שנה לא היינו שם, כנראה לא הרבה. זה קצת כמו שאתה תיסע את החבר'ה של קולומבוס, כשהם נוסעים מאירופה לאמריקה, מה יש לנו לחפש שם? אז חוזרים לירח, כן. למה לא היינו שם 53? עודנו מדברים כאן, יש 4 אסטרונאוטים, מתוכה אסטרונאוטית ראשונה בהיסטוריה, שהולכת להגיע ולהיכנס למסלול סביב הירח. היום הם בלילה. אני קמתי לטילים ופתחתי את הטוויטר ואת היוטיוב וראיתי שהם עושים תמרון בדיוק כדי לצאת לכיוון הירח מכדור הארץ. אתה עוקב אחריהם? יש אפליקציה? לא רק עוקב, גם אפילו סוכנות החלל הישראלית, אפילו התכתבנו עם הקולגות שלנו בנאס"א. אז רגע, אם אני רוצה עכשיו לראות, או נבקש אפילו מהקונטרול שלנו להראות את זה, איך עושים את זה? אינטרנט, אפילו היוטיוב של נאס"א, יש ערוץ אחד שהוא של הנאס"א TV, וערוץ שני ממש עם שידור. אז יאללה, אם יש לנו את זה עכשיו, אנחנו מאוד רוצים לדעת, אין לנו את זה. כרגע זה פחות מושך, זאת אומרת שלא, הילדים בבית ייכנסו והם יראו מסך שחור, כן? סביר להניח. אז המעגלים האלה הולכים ונהיים יותר ויותר קטנים. עד שיגיעו לתמרון סביב הירח, שיקרה בעוד 4-5 ימים, ולאחר מכן יחזרו חזרה לכדור הארץ. לא נוחתים הפעם על הירח. כמו שבמשימת אפולו. לא נוחתים? כמו שבמשימת אפולו נחתו רק במשימה ה-11, אצלנו הנחתו רק במשימה הרביעית. המשימה הראשונה הייתה לפני 2, שלחו חללית ריקה לחלוטין, בדקו שהיא עובד במסלול סביב הירח. הפעם יש לנו 4 אסטרונאוטים, משימה די קריטית, כי אנחנו רוצים לראות שהם המריאו בשלום ושהם חוזרים בשלום. הנה, תראה מה השגנו. ובפעם הבאה... תסביר לנו מה אנחנו רואים, רגע. מה אנחנו רואים? אנחנו כרגע רואים את מה שנקרא, אני מניח שלקחתם את זה בדיוק מהעמוד של נאס"א, מצד ימין למטה יש... זה מהעמוד של נאס"א, כן. חללית נמצאת, ובדיוק את הזווית שלה מול השמש, ואם נשים עם מחבר אפשר גם לסובב את זה אפילו. אירוע מאוד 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 משמעותי, כי אם באפולו האתגר היה של האמריקאים לנצח את הרוסים להגיע לירח, מה שנקרא... בת שלי אמרה לי, לתת כיף לירח ולחזור. כך אנחנו מדברים על תוכנית שלמה, עם הרבה מאוד משימות, שבסופה אמור להיות בסיס קבוע על הירח. בסיס שבו יחיו בני אדם, ימריאו חזרה לכדור הארץ, למעשה נאס"א... מה זה יחיו בני אדם? היום יש אסטרונאוטים בחלל בתחנות חלל, תחנת חלל בינלאומית. שומעים עליהם מדי פעם, כאלה שנתקעים שם. התצפיר הישראלי היה לפני 4 שנים בדיוק בתקופה הזאת. בתחנה. נאס"א מעבירה את התחנות חלל שקרובות לכדור הארץ למגזר הפרטי, והיא תשקיע יותר במה שמכונה Deep Space Exploration, בחקר חלל אמיתי כדי להגיע למצב שבו האנושות ממש מתיישבת בכוכבי לכת אחרים. זאת אומרת, האתגר של ארתמיס הוא לא רק להקים בסיס קבוע על הירח לצורכי מחקר, אלא מאדים. אלא לעשות בירח ממש קרקע ניסויים לקראת התיישבות קבועה על מאדים.
וחשוב לומר, יש גם נקודות ישראליות בדבר הזה. אני רוצה רגע להפסיק אותך, כדי לקבל עדכון מרב פקד רועי אדרי לגבי מה שקורה בצפון. ראינו אזעקות שם לפני כמה דקות, מהצפון לירח. מעברים. מעברים חדים מאוד. בשביל זה שאלתי אותך, מה שאני מחפש על הירח, תראה מה אנחנו עושים בכדור הארץ. לא, סתם. יותר קל לדבר על התפקיד של חלל במלחמה, מאשר לעשות את המעבר הזה. זה נכון. אבל אני כן רגע אשלים על הנקודה הישראלית. בארתמיס 1 היה ניסוי ישראלי, אני אגיד בזהירות, אולי הניסוי הכי מרכזי שנאס"א עשתה. תזכיר לנו מה זה היה. ניסוי ישראלי גרמני, שתכנן בחור בשם דוקטור אורן מילשטיין, על אפוד שמגן מפני קרינה. אסטרונאוטים שנמצאים בחלל, אין להם אטמוספירה, אז הם סופגים הרבה מאוד קרינה. אנחנו רוצים שאנשים יישארו חצי שנה ושנה ושנתיים בחלל. טכנולוגיה ממש כחול לבן. בארתמיס 2, נכון שאין כרגע טכנולוגיה ישראלית בטיסה הזאת, אבל בזכות הסכם שחתמה שרת המדע גילה גמליאל, ממש לפני כמה חודשים, בסוף 2025, יש ממש תשתית שאליה אנחנו בסוכנות החלל מתכננים ליצוק מדע ותוכן ישראלי. ערב החג, 24 שעות לפני החג, אני כתבתי מייל לג'רד אייזקמן, אגב, יהודי, להצלחה במשימה, סוכנות החלל לא שולחה נציגים בגלל ערב החג, חזרו אלינו ואמרו, פסח שמח, מחכים לשבת איתכם אחרי המשימה שלנו, החג שלכם, כדי שנוכל לחשוב רגע איך חוקרים ומדענים ישראלים יוכלו להשתלב במשימות הבאות. בארתמיס הבא. כן, כן. אוקיי. אבל דיברת, אבל בואו, מה אכפת לנו? הדמיון אין לו גבולות. אוקיי, המטרה היא להתיישב בחלל החיצון על כוכבים אחרים, לאו דווקא ירח, אלא כוכבי לכת. כן. אוקיי? מאדים למשל. מתי זה יקרה? זאת שאלה טובה. זאת שאלה טובה, כי אין... אילון מאסק מדבר, יש לו כבר תוכנית סדורה. לכולם יש כבר תוכנית, לז'ול ורן כבר הייתה תוכנית. נכון. יש כאן שאלה מאוד גדולה של מחיר. שאלה שאתה שאלת בתחילת האייטם הזה הייתה, למה אנחנו לא חזרנו לירח? בתשובה כמו תמיד הייתה? כסף? כסף. כסף ופוליטיקה. בתוכנית אפולו לא היה לה מודל עסקי, מה שכאן ממשל טראמפ ונאס"א מנסים לייצר, איזשהו מודל עסקי שיניב רווחים. תיירות? להחזיר. מה זאת אומרת? לא רק תיירות, אולי להביא מחצבים מאוד נדירים שלא קיימים בכדור הארץ, או קיימים בכמות קטנה בכדור הארץ, ובגלל זה הם גם מעבירים את רוב החוזים שם, מתכננים להעביר למגזר עסקי, כדי שייצרו מודלי רווח, כדי שיהיה התיישבות קבועה. להפריט את המסע בין כוכבים. זה משמעותית יותר זול. דרך אגב, גם כאן יש לישראל נקודה בראשית, שהייתה משימה מופלאה, שהייתה, איך אומרים, ממש חללית הישראלית, אתה מדבר, כן. נחיתה בטוחה על הירח. יהיה בסיס על הירח, ויהיו שם אסטרונאוטים, וכנראה ממדינות שונות ומשונות וכו'. אוקיי, מה נחקור שם? אבל בגובה העיניים, לא דברים של מדענים. מה נרוויח מזה? אז בוא נתחיל בכמה דברים. אחד, כדי שהאנושות תתקיים לא לעוד 100 או 200 או 300 או 1,000 שנים, אלא ממש מיליוני שנים, אנחנו צריכים להתרחב לכמה כוכבי לכת. באמת? איך הגעת למסקנה הזאת? רוב הכוכב שלנו ריק. המטאור שהרג את הדינוזאורים, היה גם משמיד אותנו מחר. מזכיר לך שלפני כמה שנים היה כאן קורונה, שכל הרופאים בשבועיים הראשונים עמדו עם הכיסא אחורה ואמרו, חבר'ה, צריך להיזהר ולעצור את החיים שלנו, כי אנחנו לא יודעים איך להתמודד עם זה. אחר כך בדיעבד הבנו שיש תרופות ושהכל בסדר. רגע, אתה מכין אותנו לארמגדון? אני לא מבין. צפוי לבדוק פה איזה משהו? בטווח של עשרות מיליוני שנים היו הרבה מאוד אירועי הכחדה בהיסטוריה של כדור הארץ. זה גם מה שיצר את ההומו ספיאנס, אבל לא ניכנס לזה. וכאן האנושות צריכה להגיע למצב שבו היא מתרחבת לעוד כוכבי לכת. למקרה ש. תוכנית מגירה. עוד משהו. הדור שלנו, של כל מי שרואה את המשדר הזה, כל מי שנמצא כאן באולפן, כולנו יוצאים מנקודת הנחה מאוד פשוטה, שהטכנולוגיה כל הזמן מתקדמת, נכון? נכון. הטכנולוגיה היום יותר טובה משנות ה-80, יותר טובה משנות ה-90, האייפון הבא יותר טוב מהאייפון הנוכחי. היסטורית, הדבר הזה לא נכון. לא? למה הוא לא נכון? תחשוב על זה שאת הפירמידות בנו לפני כמה אלפי שנים, לפני 1,000 שנה או 2,000 שנה לא יכלו לבנות יותר את הפירמידות. בימי הביניים אנשים הסתובבו ברומא וראו את הקולוסיאום נטוש, ואמרו, איך אנשים בנו בניינים כל כך גבוהים? למעשה, הבניין הכי גבוה אחרי הפירמידות הוא, בהיסטוריה, מגדל אייפל, שנבנה בערך לפני 150 שנה, משהו כזה. למה אתה חותר? אני חותר לזה שהאנושות צריכה היום להשקיע בחלל ולנצל את הקדמה הטכנולוגית כדי להגיע לכוכבי לכת אחרים, כי לך תדע אם בעוד 100 שנה או 200 שנה עדיין הטכנולוגית תתקדם. ומה עם חידת החידות, אם אנחנו לבד או לא? לזה יש תשובה מאוד מאוד פשוטה. והיא? קונצנזוס מדעי. כל המדענים יגידו לך שסטטיסטית
אין סיכוי שאנחנו לבד. אין סיכוי שאנחנו לבד, יש יותר... אבל השאלה אם לבד עם המבות איפשהו, או יצורים תבוניים. יצורים תבוניים. השאלה היא כמה הם רחוקים מאיתנו, איזה אסקפיזם אנחנו עושים פה, חברים. אבל אתה יודע, שוב אני חוזר לבת שהיא שאלה אותי, מה יש יותר? יש חול בים או כוכבים בשמיים, נכון? כי היא קראה את ספר בראשית, אז אמרתי לה, יש יותר כוכבים בשמיים. יש למעשה... כי היקום הוא אינסופי. זה סביר מאוד להניח. והוא מתרחב גם כל הזמן. והוא מתרחב, אז כך שיש. הנקודה היא, המרווחים, המונחי מרחב וזמן שלנו, הם לא מסוגלים לתפוס את זה. קטי, את נראית לי מרותקת. לא, אני אגיד לך למה, אני טועה עם עוד מלנת אלפים שנה, כשאתה במלחמה הבאה. מלנת אלפים זה מספר מדעי מאוד. מישהו יתקשר למשפחה ויגיד, אחי, אני תקוע על הירח, אני לא יודעת איך לחזור לכדור הארץ. ברור שאני מרותקת, נשארתי אחר. ברית המועצות נפלה, אחד הסיפורים המרתקים על ברית המועצות נפלה, היו להם אסטרונאוטים בחלל. אז אולי ישראל צריכה לשלוח כדי שיפול כאן השלטון. ביקום, ועל מה הם רבים שם עכשיו? כמה הם מתקוטטים? וגם כמה צריך בסוף לימודי ליבה, כדי להגיע לחלל, גם חשוב. יסמין, גם לאיראן יש תוכנית חלל, אני חושב שהפצצנו אפילו כמה מתקנים שחוקרים את החלל. כן, כן, בהחלט. אני פחות מכירה את תוכנית החלל, אבל אנחנו בהחלט פוגעים בתשתיות רבות באיראן, ואנחנו בהחלט צריכים להמשיך בכך. אתה מכיר את תוכנית החלל האיראנית? יש להם תוכנית חלל צבאית ותוכנית חלל אזרחית. תוכנית החלל האזרחית, אנחנו נתקלים בה מדי פעם בכנסים שמסבירים הם רצו לפגוע בלוויינים, נכון? לייצר איזשהו נשק שפוגע בלוויינים. למעשה כל טיל בליסטי טיל בליסטי הוא טיל שעולה, יוצא מהאטמוספירה ונוחת, הוא למעשה טיל עם יכולות חלל, התשתיות, הטילים שכביכול כוונו לבסיס דייגו גרסיה, הם ממש מתוכנית החלל האיראנית. וכן, הושמדו תשתיות, המשרדים של תוכנית החלל הצבאית, והרבה מאוד תשתיות חלל, גם תעשיות וגם מתקנים. רק להגיד שלאיראן יש תשתית מדעית מאוד מאוד חזקה, יש אוניברסיטאות מעולות, במיוחד במחלקות של מתמטיקה. כן, רגע, רק נעדכן שזוהו שיגורים מאיראן למרכז הארץ ככל הנראה. אין לנו מעבר לזה פרטים כרגע, ברגע שיהיו אנחנו כמובן נעדכן. נתעסק בשיגורים לחלל ולא בשיגורים מאיראן. כן, בינתיים אנחנו עדיין בשיגורים בחלל, כי אנחנו לא יודעים להגיד יותר מזה. אבל זוהו שיגורים מאיראן למרכז הארץ, התראות צפויות כמובן במי שמתגורר, נמצא באזורים שאליהם מכוונים הטילים האלה ששוגרו לפני זמן קצר מאיראן. ברגע שיהיו לנו פרטים נוספים אנחנו כמובן נעדכן.